זה שאת נמצאת פה זה כבר מיוחד, ותראי את כל המטריות, כמה שזה מיוחד לראות את כל האנשים, נכון? זה מה שנקרא אמיצים של באר שבע, קתדרה שכובשת כל נחלה פה. כן. שמאלה. קצת מדרגות, אבל לא נורא. אל שימל. הילדים פה לומדים, יש פה בית ספר אזורי. איזה? הוא אמר, כן, פה למטה, בחוף הכרמל, במועצה האזורית, ליד כרם מהר"ל, שם אופן. זה יצירה. הינשוף נושף או לא? קשה לו. הם עוד למעלה. הם עוד למטה. יש לי הינשוף.